גדול, אור נגד יאיר. אני הולך לשבור. אור אומר שהוא הולך לשבור אותו, אבל בוא נראה מה יהיה. אנחנו מתחילים בקרב. יאיר נגד אור. אנחנו בעוד 3, 2, 1, צאו לדרך. וואו, תראו מה אור עושה. אימא'לה, איך אור הפיל אותו. יואו. אתה נכנע? די. אתה נכנע? די. אתה נכנע? אתה נכנע? אוי. אתה נכנע? אם אתה נכנע... יאיר, אתה נכנע או לא? אור עושה לך מאבק אדירי. ויאיר נכנע. כאן אנחנו בחדשות עם אור שניצח את יאיר על הקרב הגדול. איך קוראים לך? אור המגניב. ואיך ניצחת אותו? כל אחד מהטריקים שלו. נאמנות א'2.